שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס הבא בנושא HTML5 ו-JavaScript. אני עופר שלי והולך להעביר לכם את השיעור הבא, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז בשיעור הבא מה שאנחנו הולכים ללמוד בעצם זה מה זה משתנה. אז אם אני מנסה בעצם להמחיש משתנה למציאות, לכם היומיומיים שלנו, אנחנו יכולים להסתכל על משתנה כמחולה או כעל קופסה או כעל קונטיינר. ולכן בואו נחשוב על ספינת מסע שיש לה המון קונטיינרים. אז בדרך כלל מה שקורה, כל קונטיינר יש לו את היחידיות שלו. יש קונטיינרים יכולות בשביל נוזלים, בשביל דברים מוצקים כמו בגדים, אוכל וכו'. יש מכולות בשביל גז ועוד. עכשיו, מן הסתם, אם אני אבוא ואקח נוזל, נניח מים, ונסה לשים אותה במכולה, שהיא למוצק, נגיד להניח לבגדים, מה שיקרה תוך דקה בדיוק, כל המים יצאו החוצה, ובעצם המכולה לא תתאים לי לסוג המסע שאני רוצה להעביר. אותו דבר בדיוק עם משתנים. אז תחשבו שיש לי משתנה, כמו הקופסה הזאת, וכמו שיש לי בספינות, יש לי מדביקה מאיזה סוג הוא. אז כרגע יש לי משתנה שהוא מסוג סטרינג. סטרינג אומר בעצם שזה סוג של שרשור או מלל. בנוסף יש לי שם, כמו שגם למחולות יש שם, בדרך כלל במחולות זה שם מוזר כמו A018, רק כדי שהסבא לידע בדיוק איפה לשים את המחולה, אצלנו זה שם יותר מסודרים כדי שנבין מה המשתנה הזה אמור להכיל. אז בואו נניח שאני בא להיכנס לפייסבוק, לחצתי שלח אחרי שהכנסתי את היוזרנאם ואת הפסוורד שלי, ומאותו רגע יהיה משתנה של יוזרנאם שיקבל את השם שלי. כלומר, אם אני נכנסתי אופר נכנס, התחולה שתהיה, תהיה אופר. אם דני נכנס, זה יהיה דני, אם מושי ייכנס, זה יהיה מושה. עכשיו, כמו שהסברתי קודם לגבי הסוגי מכולות, אותו דבר עם סוגי משתנים. מן הסתם, אם המשתנה שלי הוא מסוג סטרינג, אני לא יכול להכניס אליו מספר לאחר מכן, או להכניס אליו array, שזה מראה שעוד שנה להבין מה זה, או boolean. אז בואו נראה קודם כל איך אנחנו כותבים משתנים. אז תראו, יש לי כרגע את המכולה הזאת, סוג של משתנה. אנחנו יודעים שהיא מסוג סטרינג, התחולה שלה היא שימון, והשם שלה זה יוזרנם. אז איך אני בעצם יוצר אותה? אז גם כאן אני כותב שורה, בשורה הראשונה, var יוזרנם. בעצם באותו רגע שכתבתי את הvar, אני אומר לג'אבסקריפט ולדפדפן שלי, הכרזתי כרגע על משתנה שהשם שלו זה יוזרנם. לאחר מכן אני אומר ליוזרנם, מה הערך שאני שם בתוכו? אז יוזרנם שווה שימון. ושימו למה שמשתנה כל הזמן, זה השם שנמצא בתוכו, לא השם שלו, אלא התחולה שלו. וזה כמו לא משתנה. עכשיו אני יכול גם לקצר את העניינים ופשוט לכתוב var יוזרנם שווה שימון בשורה אחת. עכשיו, מה שיפה בג'אבסקריפט, או לא יפה, תלוי איך אתם מסתכלים על זה, שג'אבסקריפט אוטומטית יודע איזה סוג משתנה, המשתנה שלו הופך להיות. ברגע שהכנסתי לו את הסוג משתנה, נניח הכנסתי לו שימון שזה סטרינג, הוא יודע אוטומטית להפוך את זה לסטרינג. בדרך כלל בכל השפות תכנות האחרות צריך להכריז לפני זה על מה המשתנה שלי. עכשיו למה זה לא טוב? כי אם איתו אחר כך כתבתי יוזרנם שווה 22, אני יכול לקבל ארור כי הוא הכריז עליו בהתחלה כבעצם סטרינג ולא מספר. אז צריך לשים לב לדברים האלה. אז כלומר, אם המשתנה שלי התחיל בתור סטרינג, אנחנו נמשיך איתו תמיד בתור סטרינג. יפה, עכשיו בואו נראה סוגים שונים של משתנים. אז אתם רואים כאן למשל משתנה שיצרתי מסוג number, שהוא קוראים לו lives, כלומר חיים, ויש לו תאריך 5, ואתם רואים איך הכרזתי עליו, lives שווה 5, שימו לב בלי גרשיים כי זה מספר, לא צריך, ואחר כך lives שווה 4. אז בואו נראה איזה סוגי משתנים יש לנו. אז יש לנו נניח string, שראינו שזה מלל, number, שזה מספר, אבל זה יכול להיות גם מספר עשרונים, כלומר 4.5, 3.2, 2.5, זה יכול להיות כל המספרים, גם מספרים שלמים. int זה רק מספרים שלמים. אז אתם בטח שואלים למה יש לי int ויש לי number, אם number יכול להכיל גם intים. אז הסיבה לכך זה היסטורית, אם אנחנו מסתכלים על שנות ה-80 של המחשבים, אפילו שנות ה-70 של המחשבים היה זיכרון מוגבל, אז היה קריטי אם היה כתוב 4, או שבנאמבר, שבתכלס מה שהוא עושה, זה 4.0000, כלומר כמה מספרים, ולמחשבים ההם שהיה זיכרון מוגבל, זה היה חשוב לתת אינט ולא נאמבר.
היום כמובן הדברים קצת שונים וזה לא כזה משנה. בוליאן זה בעצם סוג של מתג שהוא במצב on off, שזה true או false, אוקיי? זה מה שהוא מקבל הערך הזה. ו-array זה סוג של קבוצה שבעצם עוזרת לי לתת פקודה על כמה אובייקטים או על כמה משתנים בו זמנית, במקום לכתוב שורה שורה לכל משתנה בשביל הערך שלו. אנחנו נראה את זה בהמשך בדיוק מה זה עושה. עכשיו כמה דוגמה הזאת רק אני רוצה להסביר, כלומר נניח השחקן שלי התחיל עם 5 פסילות, ולאחר מכן הורדתי לו אותם ל-4 פסילות, זאת הכוונה. Okay. לצורך הדוגמה הבאה, איך אנחנו משתמשים בטרנס במשתנים, אני אראה לכם דווקא דוגמה ממשחק. אז אתם יכולים לראות שיש לנו את הדוגמה הבאה. אוקיי, okay, סוג של משחק מריו כזה, כרגע יש לנו פסילות 0.0, ואנחנו רוצים בעצם להתחיל עם פסילות וניקוד למשתמש. אז שימו לב, בדרך כלל כבר אני יכול להגדיר אותו או בתוך פונקציה או בחוץ. כשמגדיר אותו בחוץ, מה שיפה יהיה אחר כך, שאחר כך כל הפונקציות יכירו אותו. כשאני מגדיר אותו בתוך פונקציה, רק אותה פונקציה תכיר אותו, ולכן בדרך כלל נכתוב את הvar שלנו בחוץ. אז בואו נכתוב lives ו-var score. ומזכיר לכם את הפונקציה הינית, מזכיר לכם, הפונקציה הינית, אנחנו תמיד מתחילים איתה, כשאנחנו מתחילים משהו, על מנת שכל האתר יעלה, ורק אז נתחיל לדבר איתו בתכנות. אז בואו ניתן ללייב שלנו, נניח, את הערך 5, ויש לו 5 פסילות, ואת הסקור, נגיד שיש ליוזר שלנו, לשחקן, 200. אופה, סליחה. עכשיו, איך אני נותן את הערכים האלה בעצם לתגיות הבאות? שוב, אני מזכיר לכם, כרגע כל הדבר הזה של הפונקציות ומה שעשיתי עם ה-ID'ים וכל הדברים האחרים, אתם לא בדיוק צריכים לדעת, רק בשביל ההמחשה מה זה משתנים. אז אתם יכולים לראות שיצרתי כאן שתי תגיות של ספן, נתתי לכל אחד ID כדי שאני יכול לדבר איתו מול ה-JavaScript, ובואו נראה איך אני מדבר על זאת העניין קודם כל עם ה-ID Lives. אז אני כותב document, שזה בעצם כל האתר שלי מה-HTML עד סוף ה-HTML, אוקיי, בלי ה-DocType, ואני אומר לו נקודה get element by-ID, אתם רואים? עכשיו מה זה ה-ID הזה? זה בדיוק ה-ID הזה. אז אני רוצה לדבר עם התגיד של הספן, אני כותב ID Lives, אתם רואים את זה, ואני רוצה עכשיו להכניס את הערך של ה-Lives. אז אני יכול לכתוב נקודה inner html שווה, עכשיו סתם אני אכתוב משהו אחר, נגיד נכתוב 100, רק כדי שתבינו איך זה עובד, אז אני עשיתי שווה, ואני שמתי string שנקרא 100, אתם רואים שקיבלתי 100 פסילות, ולצורך העניין אני רוצה להכניס את המשתנה, אז מה שאני עושה, אני לוקח את המשתנה, עשיתי copy, ואני מעביר אותו לכאן במקום ה-100. ואתם יכולים לראות שעכשיו יש לי בדיוק את הפסילות שיש לנו בבקאנד, שבעצם המשחק שלנו יודע שיש את הפסילות האלה. ונעשה אותו דבר לסקור. אתם רואים שיש לי את ה-ID score, וכאן מן הסתם נכתוב score. ואתם יכולים לראות שקיבלנו את מה שציפינו. שימו לב, בשיעורים הבאים אני גם אלמד אתכם מה זה ה-onload הזה, שהאיבנט שאנחנו תמיד משתמשים בו בעינית, נלמד מה זה פונקציות, וקודם כל נלמד מה זה אופרטורים. נניח שהשחקן שלי ייפסל, או שהוא קיבל ניקוד, איך אנחנו ניתן לו אותו בקלות, ואיך אנחנו עושים כפל, חילוק, תרגילים נוספים, איך אנחנו בודקים משפטי תנאי, ועוד. אז נתראה שיעור הבא.